הוא נולד בבית החולים איכילוב במשקל 3 קילו ו-560 גרם, לאמא שעושה ספורט ולאבא שרק מדבר עליו. כבר בשנותיו הראשונות על כדור הארץ הוא הראה ניצוצות של כישרון. למרות זאת, את ההחלטה לבחור בכדורגל הוא קיבל רק לאחר שחיפש את עצמו והתנסה בכמה תחומים. בדיקה קלה הוכיחה שאין לו שום קשר לטיסה, רכיבה, שחייה, ג'ודו או שירה. למרות ההופעה הבלתי נשכחת שלו בליל הסדר של שנת 2015 באולמי השלום בבאר שבע, עידו שלנו אמר שלום ולא להתראות לענף המוזיקה. את רוב ילדותו הוא העביר לצד אחותו המופלאה מיקה, בה התאהב ממבט ראשון ונצמד אליה בכל הזדמנות. השניים הפכו לחברים הכי טובים שיש, מה שגרם לעידו לעשות כמעט כל דבר שמיקה ביקשה ממנו. עידו הלך וגדל והחל להיחשף לדבר האמיתי. בגיל 4 הוא הגיע לראשונה לטרנר כדי לצפות במשחק של הפועל באר שבע נגד מה שהוא כינה הפועל יעקב. הביקור הראשון שלו באצטדיון כדורגל לא נעלם גם מעיניה של התקשורת ששידרה את האירוע המרגש בשידור חי. מאז הפך הכדורגל לחברו הטוב ביותר. הוא שיחק בכל מקום, בבית, בבית הספר, בפארקים ובגינות ציבוריות. את היכולת הנדירה שלו אפשר היה לזהות מרחוק. מכאן היה זה אך טבעי שעידו שלנו יפתח בקריירה מקצוענית. הוא חתם לשנתיים בקבוצת כדורגל של יוצאי לוב בדרום השרון, הלוי אלישמע, ולמרות שלא שלט בשפה הלובית באופן שוטף, הוא התאקלם מצוין והראה ניצוצות של כוכב. במקביל להצלחה המסחררת על קר הדשא, מחוץ למגרש הוא היה מוטרד. תמונות שהגיעו לידיו בטעות חשפו בפניו את העובדה שהוא נראה כמו ילדה ג'ינג'ית חמודה, או במילים אחרות, כמו אמא שלו. לקח קצת זמן, אבל עידו התאושש והמשיך הלאה. הפריחה שלו נמשכה, הוא התפתח ורכש השכלה. הופ, גלגול. היא רצה לה בגלגול. גם בחייו האישיים היה לו טוב, נולד לו אח קטן וחמוד בשם עומר, אותו הוא מעצבן רוב הזמן, אבל הוא אוהב בכל ליבו. עידו המשיך לגדול ולצמוח, נהנה מהחיים, טיפח חברים, בילה עם המשפחה, הסתובב קצת בעולם, אבל לא שכח את הכדורגל. מהר. הלאה. הוא התאמן קשה, שמר על תזונה נכונה ולא נח לרגע. יחד עם ההצלחה על הדשא הגיעה גם ההתעניינות של התקשורת שביקשה לשמוע תובנות ופרשנויות מהכוכב העולה. לליברפול הייתה עונה טובה, חוץ מזה שהפסידה לנפולי משחק הכנה 3-0, אצילי שם גול, מספר 99, את הגול השלישי לא ראיתי, כי לא היה לי כוח. ביי! הרומן עם המצלמה נמשך ועידו שלנו לוהק לפרומו של ליגת העל. את הכסף הגדול שקיבל על הצילומים הוא בזבז על קופסאות טונה. כן, עידו המכונה קריש בחיק המשפחה הפך לטורף חלבונים. כך או אחרת, באוקטובר 2023 הוא קיבל החלטה דרמטית ועשה שינוי גדול בחייו. בצעד טיפשי וחסר אחריות הוא ויתר על רעמת השיער שלו ומאז הוא מחפש את הלוק הנכון, שאותו אגב טרם מצא. לצערנו, את הטעם המוזיקלי שלו הוא דווקא כן מצא. קולות הבכי והנאי של ששון שאולוב, אלינור חלילוב ופאר טסי בוקעים מחדרו של עידו לאורך כל שעות היממה. ואם כבר מדברים על הגנה, עידו שלנו הפך עם הזמן לבלם מוכשר, המעבר שלו מהוד השרון להפועל תל אביב עשה אותו מאושר. בכל יום הוא נוסע ברכבת לאימונים, בשבתות הוא קם למשחקים ב-6 בבוקר, הוא לובש אדום, הוא משחק בוולפסון וגם שר את השירים של הפועל תל אביב. אבל בתוך הלב הוא נשאר נאמן לקבוצה שהוא הכי אוהב. אז עם רגליים נטועות בקרקע ועיניים נשואות לעבר כוכבים, אין שום ספק שעידו שלנו יגיע הכי רחוק שרק אפשר. לך ישר, לך לבד, ואל תפחד, אל תכעס, לך תמים, לך אחד. כמו אבז הבר שחולף בשמי הערב, הוא טס בראש החץ, לא נרתע מן המרחק, והאינסטינקט מראה, הוא בורא לו את הדרך. משהו בך
יאמר לך המשך בדרכך. שתפסה כבר את העסק, השאירה מאחור את הטוב ואת הרע, ועל העניינים היא צופה מן המרפסת, משהו בך יאמר לך הפסק. בלי להתכוון, תן לעצמך ללכת, כל החישובים ייגמרו מעליהם, כמו העץ שקם לתחייה מן השלכת, משהו בך יאמר לך